לרגל ציון 30 שנה להקמת ארגון זק"א, אני רוצה לברך את ידידי יושב ראש הארגון יהודה משה זהב ואת אלפי מתנדבים הפועלים ימים כלילות למען אזרחי מדינת ישראל. עם השנים הפעילות של הארגון התרחבה והשילוב שלהם בעבודת כל ארגוני החירום, צבא, משטרה ואחרים לצורך זיהוי הקורבנות, הבאתם לקבר ישראל. כל זה תרומה אדירה לחברה הישראלית ולביטחון מדינת ישראל. עם השנים גם ארגון זכה להכרה לאומית ובינלאומית, ואני מצטרף לכל הברכות ומאחל באמת עבודה טובה לחיזוק החברה הישראלית ולחיזוקה של מדינת ישראל.